מכובדנו, במיוחד מתל אביב, חבר הכנסת יאיר לפיד. רגע, אני הולך להקריא לך. תרשו לי להזמין את יגאל רביד, שאי אפשר להזמין אותו, אבל הנה הוא הגיע. אני אשר לו לזהו, אנחנו מסיימים בדיוק בשלוש דקות לתשע, ובתשע מתחילה המליאה באולם הגדול. אז יש לנו זמן עד שלוש דקות לתשע. בבקשה. חיים צ'סלר, יושב ראש, מנכ"ל, מנהיג, האיש שבזכותו כולנו כאן, תודה רבה לך, ערב טוב לכולם. מאוד היה מרתק בפורומים הקודמים, ערוצי החדשות משדרים את כל מה שאמרנו כאן הערב, כבר בפתיחת חדשות ערוץ 2, אתה רוצה אולי לדעת, כל הסכסוך ההיסטורי, כחלון גבאי, תכף אני אספר לך, אולי גם לך יש משהו לשמוע בהקשר הזה. יאותיי ורבותיי, אני ממש שמח ומתכבד להזמין את יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד. שלום, ערב טוב לכולם. ברוך הבא לאילת. תודה רבה. לכנס לימוד. אתה מכיר את האנשים? אתה מכיר את המפעל הזה? היינו לא מזמן ביחד, אני ולימוד נסענו לטרנסילבניה, לסיגד, שזה עיר הולדתו של אלי ויזל, חתן פרס לנובל. כן. ושם עשינו גילוי, קראו על שמו את תחנת הרכבת. זו אותה תחנת רכבת שאליה הצעידו הנאצים את כל יהודי סיגד, ושלחו אותה... גם אמא שלי ביניהם. וגם אמא שלך. אפריל 44. אוקיי, נכון. ומשם הם נשלחו לאושוויץ, גם אלי ויזל ומשפחתו, אמו ואחותו נספו באושוויץ, הוא שרד. גילוי נאות, סתם, ככה. אמא שלי למדה באותה כיתה איתו. באמת? אמא שלך למדה איתו. והכירה את כל ההונגרים, את פרנץ קישונט, ואת טומי. בדרך לשם... ואת קריאל גרדוש. עצרתי בסילאצ'ה, סילאצ'ה זה עיירה קטנה בדרך לסיגד, כן. שזה עיירה שממנה באה המשפחה של אמא שלי, והלכתי וניקיתי את הקברים של שני הסבא רבא שלי, שאחד היה רב הישוב והשני היה סוחר ביצים, שהייתה לו ילדה יפה שהתחתנה עם בנו של הרב, וזה הסבא והסבתא שלי, ובגלל זה אני פה. אז מצאתי את הקברים באמצע יער אבות, וניקינו אותם וסידרנו אותם כדי שיהיה... שני, אני לא חושב שמישהו אי פעם יבוא לשם, מניח שזה הפעם האחרונה. אתה לא יכול לדעת, אי אפשר לדעת בדברים האלה. נכון. טוב, אני רוצה להגיד עוד פעם שלום וערב טוב גם לכל מי שצופה בנו בשידור הישיר שלנו ל-250 אלף חברי ארגון לימוד בארץ ובעולם, וגם לעמיתנו בערוצי השידור שכבר קיבלו מכאן כמה כותרות הערב. אנחנו נכנסים ממש שעה קלה אחרי ההצבעה בעצרת הכללית של האומות המאוחדות, יאיר לפיד, 9 מדינות, מיקרונזיה, פלאטו, עדיין איתנו. כן, יאיר מרשל. אבל כן, נכון, ואולי בזכות, יאיר מרשל זה בזכות... רני רהב, כן. כן. אבל, הוא הקונסול. תראה, היה פעם שיר, כשהיינו ילדים, במצדי הפזמונים, העולם כולו נגדנו. אולי זה גורלנו ודי, וזהו, ונשלים עם זה. לא, אנחנו, יש לנו גם ידידים בעולם, חלק מהבעייתיות של ההצבעה זה שכמה וכמה מידידינו הצביעו נגדנו. הצבעה מחפירה של ארגון שאיבד גם את דרכו וגם את כבודו, שמאז 1975 ההצבעה המפורסמת שהשוותה את הציונות לגזענות ובוטלה אחר כך. הם, כמו שהם ביטלו את ההצבעה ההיא, הם יבטלו את ההצבעה הזו. כן, אבל עדיין, אני חייב לשאול אותך, איך אתה מסביר הערב הזה? אתה אומר כמה, זה כבר לא הרוב האוטומטי, זה לא העולם המוסלמי והעולם השלישי, זה באמת כל מדינות אירופה ללא יוצא מהכלל. כולם, איך? למה? איך הגענו לזה? תראה, אני לא, היות וזה משודר, אז אני לא רוצה לתקוף את העובדה, יותר מדי את העובדה, שאין משרד חוץ, אין מדיניות חוץ, אין עבודה כמו שצריך. יש פה הצבעת מחאה חמורה ומבזה, ואתה לא צודק שזה כבר לא רוב אוטומטי. זה כן הרוב האוטומטי. האום הוא לא דמוקרט, ארגון דמוקרטי. כן, אבל זה 180 במקום 130 שהיה הרוב האוטומטי תמיד. עדיין. הצביעו פה 128 מדינות נגדנו. כן. זה... חבורה, קבוצה של דיקטטורות בניהול של טורקיה, אני חושב שהיום ברור לכולם שהסכם הפיוס עם טורקיה היה טעות. טורקיה היום היא מדינה עוינת ואנחנו צריכים להתייחס אליה כאל מדינה עוינת שמובילה נגדנו מהלכים מסוכנים. ויש פה, והם הולכים ומסתובבים, וכספי הנפט קונים קולות במדינות העולם השלישי, אז זה כן הרוב האוטומטי של מדינות דיקטטוריות שהפכו את האום לארגון דיקטטורי. עכשיו אני אגיד לך משהו. אני כבר לפני יותר משנתיים התחלתי מהלך מול חברינו בקונגרס ובסנאט שאמר תחתכו להם בכסף.
לא יכול להיות שכספי משלם המיסים האמריקאי, ואגב גם משלם המיסים הישראלי, כן, אבל זה באמת יממנו, הזכרת את ארדואן, הוא אומר אל תאימו עלינו עם כסף, אנחנו לא צריכים את הכסף, כשהם באים לקבל את הצ'קים האמריקאים, אז הם כן צריכים את הכסף. אני לא מבין למה אמריקה ממשיכה לממן את האום בדרך שבה היא מממנת אותו, מפני שזה ארגון שלא תורם היום שום דבר, לא לשלום עולמי, לא לאחווה בין עמים, ארגון שעבר השתלטות עוינת של דיקטטורות בחורות. יש גם על זה ויכוח, יש הרבה ארגוני, שאנחנו גם לא הכי משתגעים עליהם, כי הם גם לא כך בעדינו, אבל יש הרבה ארגוני סיוע ותעסוקה ותמיכה, וכן, יש גם זה במה דיפלומטית, אתה אמור לדעת את זה, אתה יודע את זה, וגם לגבי העניין של היעדר שר החוץ, תשמע, יש הרבה אנשים שאומרים ששר החוץ, יש פעם, יש בבריטניה מושג נפלא שנקרא ממשלת הצללים. אם יש ממשלת צללים, אתה שר החוץ, אתה מסתובב הרבה בעולם. אתה גם פה ושם גם משפיע, צריך להגיד את האמת. אתה לא רואה, אתה לא, מהמקום שאתה מסתובב, במקומות מבריטניה, הולנד ועד וושינגטון, אתה לא רואה איזה זזליגה שאם לא נדע לעצור אותה, לך תדע לאן זה יגיע? התשובה היא כן. זה חלק מהסיבה שאני מגויס לנושאים האלה. זה, תראה, אני פטריוט ישראלי, ובכל מקום שבו אני יכול לעזור ולהגן על מדינתי ומולדתי אני עושה את זה, והדוגמה שנתתי עכשיו על הקונגרס והסנאט היא דוגמה מובהקת. אני גם משתף פעולה עם הממשלה בנושאים שעומדים מעל הפוליטיקה. אני עשיתי ככל שביכולתי לעזור להם עם החלטה 2334 של מועצת הביטחון שגינתה את ישראל, עם החלטות אחרות, גם באיחוד האירופי בזמנו עבדתי מולם כדי בגלל עם חוק סימון המוצרים. אני בכל מקום שאני יכול לעזור למדינה, לא לממשלה, למדינה, אני אעזור למדינה. זה נראה לי חלק מתפקידי, וזה ודאי האינסטינקט הטבעי שלי כפטריוט ישראלי. זה רק, יש לנו בעיה. אין שר חוץ, סמכויות משרד החוץ חולקו בין 6 שרים שונים, אף אחד מהם לא יודע מה שאני עושה. ההסברה הישראלית מחולקת בין 5 שרים שונים, אף אחד מהם לא יודע מה השני עושה. הכל לגמרי הפך להיות משועבד לפוליטיקה הפנימית של הליכוד, ואז מתפלאים שאנחנו נוחלים מפלה אחרי מפלה בארגונים הבינלאומיים ובזירות, אגב, גם בזירות הרבה יותר חמורות. בעיניי, עם כל הכבוד שאין לי להחלטה באום, העובדה שגם האמריקאים וגם הרוסים מקבלים נוכחות איראנית בסוריה מסכנת את חיינו באופן הרבה יותר מהותי מזה שהאום שוב הצביע נגדנו כפי שהצביע 1,000 פעם בעבר. אז אני שואל אותך, יאיר לפיד, יכול להיות, במחשבה לאחור, שרעיון חם ומלטף ונעים וצודק ככל שיהיה להכריז על ירושלים, אגב זה כבר נעשה הנשיא קלינטון ב-95, זה גם עבר בסנאט ולכן זה נדחה כל 6 חודשים כפי שהחוק האמריקני מחייב, יכול להיות שבאיזשהו מקום הכרזת טראמפ היא חרב פיפיות עלינו, ואני אגיד לך גם למה, בדיוק כמו שיש הרבה דברים אחרים שאנחנו לא עושים, אנחנו לא מכילים את החוק הישראלי ולא מספחים שטחים שברור לנו שהם יישארו תמיד הגושים למשל בתחומי מדינת ישראל, אולי גם הנושא הזה של הכרזת טראמפ בעיתוי הזה, אולי זה היה צודק, אבל זה לא היה חכם. זה היה צודק וזה היה חכם וזה הצהרה טובה. גם במבחן התוצאה. גם במבחן התוצאה. ואם אנחנו היינו אומרים על כל החלטה שלנו בתולדות הציונות, בוא נחכה לראות אם זה משתלם לנו או לא. אבל אנחנו עושים את זה. לא הייתה היום מדינת ישראל. אבל אנחנו עושים את זה. רוב מכריע של האנשים סביב בן גוריון היו נגד הכרזת המדינה. והמטכ"ל בזמנו אמר לבגין, אל תזמין את סדאט לירושלים כי זה מזימה. בסוף מנהיגות לא, צריכה, בסוף גם, וודאי שאתה טעות לאלה שחשבו שלא צריך להכריז על המדינה. ירושלים היא בירת ישראל, והיא תמיד תהיה בירת ישראל, ואין מסע ומתן על ירושלים כבירת ישראל, ולפיכך ההצהרה הייתה נכונה ובמקומה, אין לי שום בעיה איתה, וזה אם יש מחיר, אנחנו נדע לשלם אותו ולעמוד בו, אנחנו מדינה חזקה ויכולה לאויבינו. ומעבר לכל דבר וכל מה שאנחנו מדברים עליו ונדבר עליו, יש את המסדר שאי אפשר, להתווכח עליו. יש כיפאון מדיני ארוך ומתמשך. אתה ודאי תגיד זה באשמת הפלסטינים. אמרו את זה כל מי שני. ציפי ליבני הייתה האחרונה שישבה עם בחדר, כן? החדר עם מולכו ועם עריקת. אולי הדדלוק המדיני הוא גם באוכרנו. ודאי. אני בספטמבר 2015 אני הצגתי תוכנית מדינית שאמרה בוא לא נלך. מאז הסכמי אוסלו היו 11 סיבובים של שיחות עם הפלסטינים. כולם נגמרו באותו כלום. אז ברור, יש את ההגדרה המפורסמת של אלברט איינשטיין על מהו שיגאון. שיגאון זה לעשות שוב ושוב את אותו דבר ולקוות לתוצאה שונה. מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללכת לוועידה אזורית עם הסעודים, עם המצרים ועם הירדנים ולהתחיל משם. מפני שבמילא הם שחקנים באירוע הזה. מפני שברור לכולם
שאנחנו לא נגיע לשום סוג של הסדר. בכוונה לא אמרת הפלסטינים? לא, הפלסטינים ודאי שיהיו על השולחן. הם באים? הם הודיעו לך שהם באים? הם לא באים. אתה, אם אתה תעבוד יחד עם המדינות הסוניות המתונות, ועם המצרים והירדנים, הם יבואו לוועידה כזאת? הדבר היחיד על הפרק כרגע, זה מתווה השלום של טראמפ ועוזריו, בראשם ג'ארד קושנר, שאמור לבוא מתישהו בזמן הקרוב. אומר ערפאת, אני אומר, אומר אבו מאזן, האמריקאים סיימו את תפקידם כמתווך. אלו בגלל זה בעצם, אתה ואני יודעים, סגן הנשיא טום פנס, מייק פנס, לא בא בגלל זה. הוא בא בגלל שהפלסטינים לא רצו לראות אותו, הוא בא בגלל שיושב ראש הכנסת נאלץ להתחנן שתבואו להיות בנאום בלוט, ובגלל שמצרים ברגע האחרון יזמה הצעה במועצת הביטחון נגד הארצות הברית. הסכסוך הישראלי-פלסטיני לא נמדד בשבועות, הוא נמדד בשנים, הוא חיים כבר 150 שנה. אבל הוא תקוע 10 שנים. והוא תקוע, ואני חושב שצריך לחלץ אותו אבל בוודאי... הוועידה הזאת תחלץ אותו? בוודאי, כן. איך? מפני שהיא תתחיל, מה שיש היום, מה שחסר לנו היום, זה דינמיקה ומכניזם. ואין היום שום גוף שבו יושבים ומדברים בכלל. הממשלה הנוכחית לא תעשה את זה, ואבו מאזן לא יעשה את זה, ויכול להיות שנצטרך לחכות להנהגה הבאה בישראל, ולהנהגה הבאה אצל הפלסטינים. ובהנחה, אופה, הכל בסדר? יש נפגעים בקהל, אחד הכיסאות פה יפרק לנו. הכל בסדר? נמשיך. האדון מנופף לנו. כן, הכל טוב, תודה בום. כן, פלסטיק. אני שואל אותך, בהנחה שאתה יושב בתפקיד משמעותי, מכריע, אולי אפילו ראש הממשלה הבא של ישראל, מה אתה בא, מה אתה מציע לפלסטינים בעצם? אני אומר להם, אנחנו צריכים להתחיל מההתחלה לדבר. כדי שלא יגידו שזה עוד פעם השיגעון של איינשטיין. נכון, אז אני אומר, אני רק לא מוכן ללכת לשבת עוד פעם עם סייב עריקת בחדר ולנהל מסע מתן שלא יקרה ממנו כלום. אני יודע שאתם לא מסוגלים להתייצב בפני העולם הערבי ולהגיד לו שאתם מבינים שגם אתם תצטרכו להתפשר ולוותר. לפיכך, אנחנו נביא יחד עם האמריקאים את העולם הערבי לשולחן. האמריקאים יודעים להביא את הסעודים, אנחנו יודעים להביא את המצרים והירדנים. בסופו של דבר, אנחנו יודעים לייצר שולחן עגול עם המדינות הסוניות. בואו נתחיל לדבר משם. ואני אומר להם עוד דבר. אני אומר להם, אני לא מודיע לכם מראש שאני מוותר על שום דבר. אתם שואלים על מה אני מוכן לוותר, על כלום. אבל אנחנו צריכים להתחיל לדבר ולקדם לאט לאט את פתרון שתי המדינות. וכשאתה בא לציבור הישראלי, ציבור הבוחרים, ואומר לציבור שאתה זה שתביא את השינוי, אתה זה שתביא לפריצת הדרך המדינית, איך אני, כמצביע, אני המרכז, אתה יודע מה, אני באמת המרכז המבולבל, הצבעתי פעם פה, פעם שם, אין לי איזשהו, אני לא קבוי ולא שפוך לאף אחד. תשכנע אותי להצביע בעדך, מדיני. התשובה היא כזאת, אתה רוצה מישהו שהשיקולים שלו הם ריאליים. לא חלומות העיוויים של השמאל שהמציאו לעצמם איזה פלסטינים שוחרי שלום שאינם בנמצא, ולא ההחלטה של הימין שאומרת נחכה, רגע, נחכה, שנייה, נחכה עד שנספח. סליחה שאני קוטע אותך, אם ימינם בנמצא, אם מי תעשה שלום? אם אתה עושה שלום עם אויבים, אויבים. עם תמיד. הסעודים? אמר את זה אתה בזמנו. אתה בסדר איתם. תראה, אם אתה שואל שאלה, אתה צריך חכות לא שאני אענה לך. לא, אני שואל. 100%. אני אומר, בזמנו אמר את זה יצחק רבין. הוא אמר, חבל שאין לנו סכסוך עם השוודים או עם הנורווגים, כי איתם היינו פותרים את זה די מהר. יש לנו סכסוך עם אויב מר, והוא צריך להיות מנוהל כמו סכסוך עם אויב מר, וכל פעם שמדברים על זה שאין פרטנר, אני אומר, ודאי שהם לא פרטנר, בגלל זה אנחנו צריכים עם זה, מול זה להתעמת. ואני אומר, קודם כל נגדיר את המסגרת שבתוכה מתנהלות שיחות, אבל המרכז אומר ככה, אני מוכן להתקדם, אני מוכן לדבר על שתי מדינות, אבל אתם צריכים לדעת, אני לא מאמין לכם, אני לא מאמין לפלסטינים, ומה שמעסיק אותי הוא קודם כל ביטחונם של אזרחי ישראל וירושלים המאוחדת. ואם אתם לא רוצים לדבר, אז לא נדבר, לא בכל מחיר, לא נעשה את הטעויות של העבר, לא נעשה צעדים חד צדדים, אבל אנחנו כן מוכנים בכנות להתחיל לבחון דרכים חדשות להתקדם לכיוון שתי המדינות. מה עם הדרכים האלה? עכשיו, רגע. במחילה. אמרתי, לא במקרה, אני אומר קודם כל מהו המכניזם, ואני יודע לאן אתה מכוון. אני לא אשב פה ואסביר על מה מדינת ישראל מוכנה לוותר. אתה יודע מה? אבו מאזן אומר, הכותל לא יהיה שלכם. מסגד אל-אקצה כן יהיה שלהם? לא. הר הבית שלנו והכותל שלנו, ואני אומר, שאלת ירושלים זה קל. גם עזריה ודיאבל מוקאבר? שאלת ירושלים זה קל. תראה, זה תמיד עיוות משונה. הפלסטינים לא רוצים לדבר איתך על מחנה הפליטים שועפאט. הם רוצים לדבר איתך על הכותל, והם לא יקבלו את הכותל, והם לא יקבלו את הר הבית, ואם בגלל זה לא יהיה שלום, אז שלא יהיה שלום. כי ירושלים היא בירת ישראל המאוחדת, ותישאר בירת ישראל המאוחדת. ככה זה בנוי.
הטעות הגדולה של השמאל לדורותה, ובגלל זה תמיד נכשלו המסעים ומתנים שלו, זה שהוא תמיד ישב קודם בערבים באילת או בתל אביב או בצוותא, והסביר על מה הוא יוותר. אני לא אעשה את הטעות הזאת. מי שירצה לנהל איתי מסע ומתן, אם אנחנו ננצח בבחירות הבאות, יצטרך להיכנס לחדר ולהגיד, כולם נכנסים לחדר מתוך הכרה שפשרה זה לא רק משהו שהישראלים צריכים לעשות, אלא גם משהו שהפלסטינים צריכים לעשות. ככה מנהלים מסע ומתן במזרח התיכון, לא בזה שאתה מודיע מראש על מה תוותר. שמעתי אותך בבוקר אצל אריה גולן, כן. ביומן הבוקר. תשמע, נתניהו צחק על הגבות של נוסבאום וירד על המשטרה. לנוסבאום הוא צלצל כבר להתנצל, הוא צריך להתנצל גם במשטרה, צריך להתנצל להמשך. הוא צריך להתנצל למשטרה, הוא צריך להתנצל בפני כל אזרחי מדינת ישראל. תראה, אני לא מצליח להבין בשנה, שנתיים אחרות, מה קרה לנתניהו. אני מכיר את נתניהו יותר מ-20 שנה, קרה לו משהו לא טוב, זה הלחץ של החקירות. על מי, למי הוא להג אתמול? לשוטרים, לא שנתיים, שלוש, הם שנה, לשוטרים, לא? לא, זה כבר יותר. לשוטרים שמגינים על חיינו הוא להג? לאנשים שעומדים עכשיו במשמרות, עכשיו, ברגעים אלה, בסילואן ובאיסאוויה וביהודה ושומרון, עליהם הוא צוחק? זה המשטרה שאותה הוא מבזם, זה מערכת המשפט. אנחנו מוקפים במדינות שבהם אין בתי משפט חזקים, ואנחנו רואים איך זה נגמר. לוקחים פה את כל מה שחשוב דרך הכנסת. הכנסת הופכת להיות בסוף המוסד שבמקום שהוא יחזק את שלטון החוק הישראלי, מנהל את המתקפה על שלטון החוק הישראלי. ממשלת ישראל מנהלת מתקפה על שלטון החוק, וראש הממשלה מוביל את זה. מה קרה לממלכתיות? אתה מכיר אותו הרבה שנים, ויכול להיות. אתה יודע מה? זה מתחבר לדברים. ישבה כאן לפני שעה השרה גילה גמליאל, ואמרה, תעזבו, הוא בסך הכל שחרר כיתור, רוטפים אותו, הרי לבד, הוא בעצמו אומר, זה מסע צייד, הוא בא לשחרר כיתור. תתייחסו למהות, לא לסגנון. קודם כל, מה זה בא לשחרר כיתור? אתה ראש הממשלה. אם אתה לא מצליח להתמודד עם הכיתור, תעשה תפקיד אחר. מה, זה, ראש ממשלה מחויב קודם כל לממלכתיות. לא חמוצים ולא גבות ולא עוזרים שלך שמעורבים בשחיתות, ולא להגיד אני לא יודע שום דבר שקורה סביבי, ולא סיגרים ולא שמפניו. יש המדינה הזאת, לנהל מדינה זה עסק רציני, ואנחנו לא יכולים שהיא תנוהל באופן שבו כל פעם עולים לשידור, מחרבים את כל מה שיקר לכולנו, ואז אומרים כן, הוא צריך להוציא כיתור. אז בואי נגיד לך מה מפריע לי בנימין נתניהו, יאיר לפיד. תשמע, הוא אומר 60%, אני אומר לך 100% מהחקירות נגדו, באמת הסתיימו בלא, הוא אומר אז מה, יהיו המלצות אז מה. אני מזכיר לך, לפני 20 שנה בדיוק, אמרת ראש אגף החקירות, שידרנו את זה, בערוץ אחד, זל, ניצב סנדו מזור, ראש אגף החקירות, המלצה להעמדה לדין, ראש הממשלה ועוד כמה אנשים, אריה דרי ואחרים, ברון חברון, אתה זוכר, שנתיים אחרי זה, עוד פעם, המדי הובלות, המלצות חמורות של המשטרה, היועמ"ש מחליט לא, לסגור את התיק ולא להעמיד לדין. נתניהו אומר, זה בדיוק מה שקורה גם הפעם. אז זה אומר שהמערכת עובדת בסדר. לא, זה לא אומר, כמובן שהאזרח הקטן אומר לעצמו, איך זה שכל פעם, כולל בחקירות ליברמן, ובחקירות אהוד ברק והעמותות, ובחקירות היווני מני מזוז ומשפחת שרון, ורוב חקירות אולמרט שמקורות לך היטב, לא יצא כלום. קודם כל, אולמרט ישב בבית סוהר. על 60,000 שקל. אני רוצה להגיד לך יותר מזה. וגם בפרשת המדי, סגר היועץ המשפטי אליקים רובישטיין את התיק, נתניהו אמר לו, אני סוגר את התיק רק כי החלטת לפרוש מהחיים הציבוריים. אבל אנחנו לא צריכים לעבור פרטני. אם מה שאתה אומר הוא נכון, אז המערכת עובדת. אגב, אני חושב שהמערכת עובדת. והאזרח הקטן שמסתכל ואומר, רגע, יש המלצות להעמדה לדין שמטלטלות את המדינה, לא ניכנס לכולן, אבל ברובן באמת אותם פוליטיקאים אין בסוף העמדה לדין, או שהם יוצאים זכאים בחלק מהמקרים של ליברמן למשל. חלק מהמקרים הם יוצאים זכאים, בחלק מהמקרים לא יוצאים זכאים. אם יש דבר משמעותי, יגאל, תן לי לגמור משפט. אם יש דבר ששכנע את הציבור הישראלי שכנראה בתיקים של נתניהו יש בעיה אמיתית לנתניהו, זה העובדה שהוא כל כך בלחץ. כי אם מה שאתה אומר הוא נכון, ובמילא נסגרים התיקים שאין בהם כלום, אז הוא היה אמור להיות רגוע לגמרי. הוא נראה לך רגוע לגמרי? לי הוא לא נראה רגוע לגמרי. שלא לדבר על זה שחלק מהדברים הוא כבר אומר, היה, הוא אומר, זו האמת, נכון, קיבלתי מתנות רק מותר, אסור. לא, כל חבר כנסת יודע שאסור. הוא אומר שיהיו המלצות. אז מה שאני אומר, אם המערכת עובדת בסוף, ומה שהוא עושה עוד, וזה החלק החמור, הוא מנסה להמריד את דעת הקהל נגד שומרי החוק,
נגד המשטרה, נגד היועץ, נגד, אגב, נגד המפכ"ל שהוא מינה, נגד היועץ המשפטי שהוא מינה, נגד פרקליט המדינה שהוא מינה, נגד מערכת של, נגד מבקר המדינה שהוא בעצמו מינה, זה הכל המנשים שהוא מינה. הוא מנסה לערער את האמון של הציבור בשלטון החוק, הוא מנסה לעצור את החקירות דרך חקיקה פסולה. חקיקה פסולה, אין לי מילה אחרת. חוק ההמלצות, החוק הצופתי שמכשלו. בסדר, הוא כבר הוציא את עצמו מהדבר הזה. הוא אמר, לא יכול עליי. אבל זה לא נכון. זה שהוא אמר את זה לא הופך את זה לנכון. כל המטרה של חוק ההמלצות והעובדה שמנסים להעביר אותו כרגע היא אחת. שהחוק הזה יעבור לפני שהוא מוזמן לחקירה בפרשת הצוללות. כי הדבר שהכי מפחיד אותו, זה הרגע שהוא יושב מול החוקרים והם שואלים אותו שאלה אחת. הם אומרים לו, אדוני ראש הממשלה, איך אישרת לגרמנים למכור צוללות מתקדמות למצרים בלי לידע את משרד הביטחון ובלי לידע את שר הביטחון? למה שלחת את מולכו לעשות את זה מאחורי הגב של כל המערכת, ומי קיבל מה תמורת זה? החוק ההמלצות נועד למנוע את זה שהתשובה לשאלה הזאת תגיע לאוזני הציבור. אל תהיה תמים. כל המהלך הנוכחי, מהנאום בכפר המכביה, דרך חוק ההמלצות, כולל הכישלון בחוק הצרפתי, נועד להגן על ראש הממשלה. לא יכול להיות שיקחו את כל התהליך הישראלי, כנסת, משטרה, בית משפט, ויגידו, משאבדים את זה לצרכיו המשפטיים של בן אדם אחד, כי הוא פוחד מזה שהוא חטא. בוא נדבר רגע על הסיפור של יאיר לפיד כרגע, והיחסים שלו עם בנימין נתניהו. קראתי איזה פוסט שלך, לפני כמה, אני לא יודע מתי בדיוק העלית אותו. ראש הממשלה, אני זוכר את הלילה הזה, כינס את העיתונאים ואמר, אני מפטר את יאיר לפיד ואת ציפי לבני, כי הם עשו פוטש נגדי, זו הייתה המילה. אתה אומר, לא פוטש ולא בטיח, הייתי שר אוצר מצוין, קיבלתי ממנו מחמאות, היו לי תוכניות לרוב, הייתה לי פרוגרמה מסודרת, הכל עבד כמו שצריך, בדיעבד, התברר לי שבכלל היה, נתניהו אמר, חוק ישראל היום. אז בגלל זה הוא פיטר, אז למה בעצם הוא פיטר אותך? אתה צריך לשאול אותו. לא, אני שואל אותך. אני לא יודע. אני חושב שזה הטעות, אני לא רציתי בזה. לפני הרבה מאוד שנים... אולי הוא חשד בחבותה, יכול להיות? לא יודע, אתה צריך לשאול אותו. היה אני... פוטש אגב? ברור שלא. אני אומר, מי עושה? הוא אמר, הטעון היה הרי שאני עשיתי פוטש עם ליצמן, אדם שלא החלפתי איתו מילה מאודי. עד עצם היום הזה, אגב, לא החלפתי איתו מילה. אתה וציפי לבני, אתכם הוא פיטר, לא את ליצמן. תגיד, אני, מה שתחלתי לספר, לפני הרבה שנים, כשנפטר שייקה אופיר, זכרו לברכה, הייתי עיתונאי צעיר, צלצלתי לאפריים קישון. ואמרתי, אפריים, אני רוצה לראיין אותך למותו של שייקה אופיר. אז אפריים אמר לי, אני אבל כותב על זה ליום שישי. אמרתי, תראה, יכול שאתה כותב על זה יום שישי, רק תן לי כמה מילים לעיתון. והוא אמר לי משפט שמלווה אותי מאז. הוא אמר לי, יאיר, כי הוא הרי החבר הכי טוב של אבא שלי. ידוע. הוא אמר לי, יאירקה, אני איני נוהג לחתור תחתיי. וזה מאוד שישה אותי בגלל שיש בזה אמת גדולה. גם אני לא נוהג לחתור תחתיי. היו לי כל הסיבות בעולם לרצות שהממשלה הקודמת תחזיק מעמד. אני בדיוק הגשתי תקציב יוצא מן הכלל. בדיוק חילצתי את המשק באמת מאסון גדול. ידענו, וגם הוא ידע, שאני הולך לקבל על זה הרבה קרדיט ציבורי. למה שאני אפרק את זה או שננסה לעשות פוטשים עם אנשים שלא דיברתי איתם בחיים שלי? זה שטות, ואני לא עושה שטויות שמזיקות לי. ובסוף ראש הממשלה נעמד מול מצלמה ואמר את האמת. אמר, אני הפלתי את הממשלה בגלל חוק ישראל היום. חוק שעבר בקריאה טרומית ושהיה נקבר בוועדה, ואני אפילו לא הצבעתי בעדו, אז אי אפשר להגיד שזה אני, אפשר להאשים אותי בזה. זה עיסוק מתמיד בעצמו. בסוף יש מדינה, ואנחנו צריכים לפעול לטובת המדינה. וברגע שפוליטיקאים עסוקים כל היום בעצמם במקום במדינה, המדינה נפגעת. יש פה, שלא ניתן, מדינה יוצאת מהכלל. כלכלה טובה, צבא, עוד משפט אחד, כלכלה טובה, צבא טוב, אזרחים יוצאים מן הכלל, תראה את האנשים האלה שבאים כדי ללמוד. אבל יש מעל זה מערכת פוליטית חולה לגמרי, שצריך לשבור אותה לבסיסים ולבנות אותה מחר. כן. עזוב את הממשלה, 26 ראשי עיריות נחקרים או בכלא. מה קורה לנו, יאיר? יש פה בסוף שתי מפלגות ותיקות, שעם השנים הסתעבו, ושמייצרות שחיתות. ושאנשים הולכים אליהם אגב, מתוך ידיעה. רובן רשימות אזור מקומיות, עצמאיות לחלוטין. בסדר, אני אומר, צריך מראש. כולל המועצות האזוריות. אתה ראית ממשלת ישראל דיון אחד על אכיפת החוק בישראל. אנחנו הצגנו לפני כבר יותר דתי שנה, מה שנקרא תוכנית נחשון. לקחנו את יואב סגלוביץ' שהוא היה... ראש לא, אגב חקירות. לא היה ראש, הקים את להב 433. ואת ינקלה פרי שהיה ראש השבק, ואת מיקי לוי שהיה מפקד מחוז ירושלים, וכתבו תוכנית לאכיפת חוק. כי מדינת ישראל,
כל הבעיות המרכזיות שלה לא באמת מתמודדת, בוודאי לא עם בעיית אכיפת החוק, ושם יש פרקים לגבי פרקים של חקיקה ושל פעולות ושל תקצוב של מה עושים עם הרשויות המקומיות, מה עושים למשל עם ועדות התכנון, ששם יש בלי סוף שחיתויות. זה עולם פרטני ומקצועי שהיום הממשלה לא מתעסקת בו, כי היא כאמור עסוקה רק בעצמה ובפרשיות של עצמה. אני חייב לשאול אותך משהו. המסרים שלך, אני מקשיב לך, אנחנו מכירים הרבה שנים, המסרים שלך מאוד מאוד חדים, בולטים, ברורים, באמת. אתה גם מדבר בסינקים קצרים, אני שמעתי גם היום בבוקר, שמתי לב הדבר הזה. בפעם הראשונה, בבחירות הקודמות, אני זוכר את הלילה, עמדת, ניצחנו, צעקת, 19 מנדטים. טומי לפיד בסיוע הביא 15 מנדטים, הם עוד טעו, יש את התמונה המפורסמת במדגם, שהם טעו 17. כן, נכון. טומי, עם ממך, שולמית, פשוט קופצים מהכיסאות ברחוב לסל. כן. ואני שואל אותך, אם ירדת מ-19 ל-11, אולי איפה תהיית אז? מה תיקנת מהטעות, מהנפילה, מה היה שם? עשית חשבון נפש? כן. חשבתי על זה הרבה. כי אפרופו לימוד, לימוד עובד קודם כל פנימה. יש טעות אחת שעשינו כי לא הכרנו את הפוליטיקה כמו שאני מכיר אותה היום, וזה חשבנו שיש לנו זמן. אני הנחתי שבחרו בי לארבע שנים, ואני יכול לעשות תוכניות ארוכות טווח, ולבנות דברים, ולעשות שינוי עומק, ואף אחד לא העלה בדעתו אצלנו, שאחרי שנה ושמונה חודשים, שזה במונחים של ספינת כלכלה הרגע, פתאום הכל ייפול מסיבות שכאמור לא הבנו אותם. לא הבנו אותם אז, ועד שנתניהו לא דיבר על חוק ישראל היום, לא הצלחנו להבין מה קרה שם. אז אם יש שיעור שצריך היה ללמוד, בין השאר זה שצריך לשנות שיטת הממשל הישראלי, כדי שהממשלות לא ייפלו פה כל הזמן. ומבחינה זו, ויש עוד כל מיני לקחים יותר קטנים שהפקנו. החוק הצרפתי הוא כן טוב בסופו של יום. חוק הצרפתי שידברו איתי עליו כשלא יהיה ראש ממשלה בחקירות, לא עכשיו, עכשיו זה עקום. אז שם היה הרבה לקחים, אבל כשאני מסתכל אחורה על השלוש שנים מאז, כשאנשים אומרים לי, רגע, מה התהליך שאתה עברת אם אתה רוצה להיות ראש ממשלה? אז אני אומר להם, נפלתי וקמתי. בסוף, מנהיגות לא נבנית מהצלחות. מנהיגים הם לא אנשים שנבנים מהצלחות, הם נבנים מזה שהם נכשלים עד שהם מצליחים. שאיך הם עומדים בכישלון. כי בעיניי השיעור הגדול שעברנו זה הדרך שבה לקחנו את יש עתיד מהרצפה, והיינו על הרצפה, אתה צודק? והחזרנו אותה, ואפילו יותר, להיות אלטרנטיבה שלטונית במדינת ישראל, בשיניים ובציפורניים, וממקום למקום, ומעיר לעיר, ומלהקים עוד מטה ועוד מטה, ולדבר עם עוד אנשים ולשכנע. מכל השיעורים שעברתי בחיי הפוליטיים, השיעור הגדול ביותר היה ליפול, ואז לקום מהנפילה. יש, כל מומחה פוליטי וכל פרשן שאתה מדבר איתם הרבה, יספר שיש קבוצה גדולה של מנדטים שהם כמו חולות נודדים. קראו להם פעם קדימה, פעם קראו להם שינוי, יש עתיד ומפלגת העבודה, אולי עוד כמה מפלגות יותר קטנות. קם לך מתחרה, גם הוא חורש את הארץ, קוראים לו אבי גבאי, הוא ישב כאן קודם. איך אתה מסביר את ההצלחה שלו? אחרי שבוז'י ומפלגת העבודה כבר ירדו גם כן למספרים שאתם נמצאים היום בהם, בכנסת. קודם כל, זה טוב שאבי גבאי בפוליטיקה הישראלית. אני לא מכיר אותו מאוד טוב, אבל הוא נראה לי איש חיובי, עם כוונות טובות. אני שמח שהוא מזיז מפלגת העבודה למרכז, כי אני הלכתי לחיים פוליטיים כדי שמה שיותר אנשים ילכו למרכז. אני מחכה שגם בליכוד יבואו אנשים שמושכים את הליכוד למרכז במקום יותר ויותר, זה אפילו לא ימינה, למחוזות בעייתיים מבחינת תואר המידות. אז טוב שיש אנשים כאלה וכן ירבו, ומה שיותר אנשים טובים שנכנסים לפוליטיקה, אני שמח, באתי לפוליטיקה כדי שיהיו הרבה אנשים טובים עם דעות מרכזיות, והוא נראה לי איש טוב עם דעות מרכזיות. תשמע, כל אותם פרשנים אומרים, הדרך היחידה להתמודד, ואפילו אם נתניהו לא הוא זה שיוביל את הליכוד בבחירות הבאות, מה שלא נראה כרגע שלא, אבל בוא נגיד שלא, רק איחוד בין יש עתיד למפלגת העבודה עם התנועה, זה הסיכוי היחיד להקים, לא אפילו להרכיב קואליציה, להקים גוש חוסם. אתה הרי לא רוצה את הזועביס, נכון? יגאל, מי שאומר כזה דבר בעיקר לא מבין שני דברים. אחד, הוא לא מבין באמת במספרים, זה לא מוסיף, זה מוריד. אבל בעיקר הוא לא מבין את יש עתיד. יש עתיד היא תנועה אידיאולוגית.
והיא אומרת, אנחנו לא שמאל ולא ימין, יש מרכז. כל החיים שלכם דיברתם כאילו יש רק שתי אפשרויות, לא, יש שלוש אפשרויות, והשלישית היא הטובה ביותר. וכמו שאני לא אחבור לליכוד למפלגה אחת, אני לא אחבור למפלגת העבודה למפלגה אחת, כי הם מפלגת שמאל, וראינו את זה ב... אני יכול לתת לך בלי סוף, מי השוויון בנטל? שהם, אני אתן לך את הדוגמאות. קח את השוויון... אבי גבאי שמאל? אתה שמעת את ההתבטאיות האחרונות שלו? כן, אבל אני עומד... כשאני זוכר איך הוא מפלגת לא עבודה... הוא לא מפנה התנחלויות. אני... השמאל והם אין... זה לא כל כך פשוט. זה מה שהוא אומר. אז, כן, אבל הם הגישו הצעת חוק לפני שלושה שבועות, שהציע פינוי חד צדדי של שכונות בירושלים. הצעת חוק של יואל חסון, יור הסיעה שלהם. והם בשוויון בנטל ברחו מהאולם כדי לא להצביע איתנו, והם אחרי זה אמר גם גבאי וגם יואל חסון, שכל מי שרוצה ללמוד בישיבה, מבחינתו שילמד בישיבה, כאילו הבן שלי רצה להיות בשריון בגבול, בגבול לבנון, ולא קיבל צו גיוס. ומבחינה כלכלית, האדם המרכזי, ראינו את זה בימים האחרונים, האדם המרכזי היה ונשאר שלי יחימוביץ', שדעותיה רחוקות מאוד מדעותיי בנושאים כלכליים חברתיים, והיא האדם המוביל במפלגת העבודה. לא, אתה לא יכול להגיד את זה כשישבו במפלגת העבודה או אבי גבאי, אתה יודע, יש לו גם אופוזיציה פנימית, וזהבה גלאון אומרים שהיא בכלל תרוויח קולות של אנשי שמאל באמת מובהקים, והמרץ עשויה לקבל 7-8 ואולי אפילו שוב 10 ו-12 מנדטים כמו בימי שולמית אלוני. אני לא יודע לנתח את השמאל, זה העבודה שלך. לא, אני שואל אותך בשאלה, איך אתה הולך להתמודד מול אבי גבאי שאומר, אני מעדיף ירושלים שלמה בלי שלום, אתה יודע, היו כאלה שדיברו בצורה הזאת, איך אתה הולך לבדל את עצמך מהם? אני לא מבין. עזוב את שלי, יחימוביץ', יש גם אצלך אנשים... תשמע, כשאתה דיברת על ינקלה פרי, אני ראיתי אותו בסדרה שומרי הסף. אחד הדוברים הרהוטים, ראש שבק לשעבר. תשמע, האיש בדעותיו המדיניות הוא איש שמאל, יאיר. לא, הוא איש מרכז, הוא חבר כנסת במפלגת מרכז, הוא היה שר מטעם מפלגת אני מרכז. אני מכיר את הדעות המדיניות שלו. בממשלת נתניהו והביטחוניות. הקודמת. אני מתמודד רק... בסופו של דבר עם מפלגה אחת ואדם אחד, וזה עם בנימין נתניהו ראשות הממשלה. מאז שבשלוש שנים האחרונות, היו כל פעם היה מישהו. אמרו גדעון סער נכנס, משתנה הזה, אמרו בוגי נכנס, משתנה, אבי גבאי משתנה. בסוף כשאתה מסתכל שלוש שנים, יש עתיד היא אלטרנטיבה השלטונית היחידה שיש היום. גם במספרים, גם בכוח בשטח, גם ביכולת להביא אלטרנטיבה אמיתית, וגם ביכולת למשוך אנשי ימין. אנשי ימין לא יצביעו למפלגה כמו מפלגת העבודה, כי יש להם איתה חשבון היסטורי מוצדק או לא מוצדק, אבל הם מרגישים נוח מאוד ביש עתיד. כשהיה 40 שנה למהפך, ועשו יום בבית מורשת מנחם בגין, שני הנועמים היו בנימין נתניהו ואני, כי אני גם עומד בראש מפלגה לאומית ליברלית, ומרגישים איתי נוח ולא במקרה. אז אתה שואל אותי, מול מי אני מתמודד? מול בנימין נתניהו? או על רשות הממשלה, זו ההתמודדות היחידה. בוא נדבר רגע על כמה בעיות חברתיות, כלכליות, טבע. כן. אם אתה היום שר האוצר, כפי שאולי אולי שוב תהיה באיזושהי קונסלציה, או בעל תפקיד מכריע, איך פותרים את הבעיה הזאת היום? תראה, במקרה את זה עשיתי. כשהייתי שר האוצר, אמרתי, מה פתאום נותנים לטבע הטבות מס, בלי לבחון את התועלת שלהם? הטבות מס זה כלי, כל ממשלה בעולם משתמשת בהטבות מס כדי למשוך מפעלים ולייצר תעסוקה. לא, יש הטבות שהן אינרנטיות, כמי מפעל בקריית שמונה, זה אזור פיתוח א', יש מענקי ייצוא ויש מסי חברות שלא שואלים אותך, ברגע שהם עומדים בתנאים הם מקבלים את זה. נכון, אבל מדינת ישראל מעולם לא עשתה בחינה לעומק. האם ההטבות האלה אכן משרתות את המטרה שלשמה הם נוצרו? אוקיי, כלומר יצירת תעסוקה. שאלת מיניתי, במחת... לא שאלתי, מיניתי את ועדת אנדורן שהיה לה מנדט ברור. אמרתי, אני רוצה שאם נותנים הקלות מס והטבות מס, זה יתרגם את עצמו למקומות תעסוקה לישראלים. כדי שיהיה, ליצור קשר, לא, שלא יהיה מצב שאנחנו נותנים, ואחרי זה הם רוצים מפטרים, הם רוצים סוחרים, הם רוצים עושים מפעל פה, הם רוצים עושים מפעל באירלנד. למרבה הצער, מסקנות הוועדה הוגשו קצת אחרי שהממשלה נפלה, והוגשו לממשלה הנוכחית. ומי שתרפד את זה, זה נתניהו דרך יוג'ין קנדל, שהיה יושב ראש המועצה הלאומית לכלכלה, ופשוט נעלם. הייתה להם הזדמנות לשנות את חוקי המשחק, אני יצרתי להם הזדמנות לשנות היה, את חוקי נשפח, המשחק. היה, נשפח, אתה רואה, זה חלב והוא נשפח. אוקיי. עכשיו אני שואל אותך. לא, רק כדאי שאנשים לא, ידעו שהיה אפשר לעשות את זה אחרת. בא אדון קאר שולץ, בחור בלונדיני נחמד מדנמרק, ואומר, רבותיי, אל תתעסקו איתי, כי אחרת כולכם אני אפטר ואני אצא מפה, ובכלל תלכו כולכם לעזאזל. זה מה שברכו אמר לראש הממשלה ולשר האוצר ולשר חיים כץ ולאלי כהן. מה, איך אתה פותר היום את משבר טבע? היום, היום. מה שהם היו צריכים לעשות, במקום ללכת לעבור זובור אצל איזה מנכ״ל דני,
זה להתחיל למפות את המפעלים, חלק גדול מהמפעלים האלה מרווחיים, ולהתחיל ללכת לחפש להם קונים ישראלים וחברות ישראליות, ולחפש מזוגים חכמים, וללכת מפעל מפעל, כדי לנסות להציל מקומות עבודה. עם חוב של 40 מיליארד דולר? אני אומר, אבל אם הם רוצים למכור את המפעלים, אתה רוצה שבמקום שהם יסגרו ויעברו לאירלנד, יקנו אותם וישמחו לקנות אותם, ויש סיבה טובה, חלק מהמפעלים האלה רווחיים. והיום, בישראל, כרגע, כשהעובדים מאיימים, הם מפגינים מול הבתים של הדירקטורים, ולא ניכנס כרגע לכל העניין האתי, של גליה מאור וחמי פרס וכל הדברים האלה. איך פותרים עכשיו, שבוע הבא, את המשבר? אנשים אמורים ללכת הביתה. 1,750 איש. נכון. במדינת ישראל מפוטרים מעל 80 אלף איש כל שנה. והמבחן של המדינה, המדינה לא יכולה להתחיל עכשיו לקנות מפעלים, ובטח לא צריך לשמוע לרעיון העיוויים שעלה בכנסת להלאים מפעלים. כי מה? כי הממשלה שלנו מנהלת כל כך מוצלחת שהיא תנהלת זה יותר טוב מטבע. אני מסכים איתך, בוא לא ניכנס אחורה. תפקיד המדינה עכשיו היא לייצר מצב שמקסימום מהמפעלים האלה ייקנו על ידי חברות ישראליות ורוכשים ישראלים. או פתרון לאנשים האלה. ולמצוא, זה המשפט הבא, ולהתחיל למצוא פתרונות לאנשים האלה עצמם שישמרו את הזכויות שלהם ואת מקומות העבודה שלהם. תראה, גילוי נאות, אני עבדתי שנים רבות ברשות השידור, אני חייב להגיד ביושר, גילוי נאות כפול. אני דווקא חשבתי שהיה צריך לסגור את הרשות. אתה יודע שנלחמתי על צו הגנה ממבקר המדינה נגד ההנהלה המושחתת והרקובה. אתה וגלעד ארדן הובלתם את המהלך, לא חשוב, אמרת משפט שרגיז הרבה אנשים, באנו לחתום על תעודת הפטירה, אתה מצטער על המשפט הזה בטח. אגב? בטח, אמרתי כן, אז מיד אמרתי. כן, שאתה מצטער על כן, המשפט בטח. הזה. אופה, זה לא שייך לעניין הזה. אולי הלקח מרשות השידור היום, תראה, בוא אני אספר לך, מתוך 1,750 איש שפותרו אז, 400 בתאגיד, עוד בערך 200 הסתדרו, 1,000 איש מסתובבים היום, קרוב לשנה אחרי הסגירה, ולא יודעים את נפשם. אנשים עם משכנתה, יאיר, אני אומר לך כי הם חברים שלי ואתה יודע את זה, אנשים עם משכנתה, ואני מאלה שתמכו בסגירה, עם משכנתה, עם שלושה מתבגרים בבית, עם אישה, עם צרות מכאן הודעה חדשה ועם דימוי אישי עצמי ברצפה. מה אתה עושה? מה אתה אומר לאנשים האלה? קודם כל, כמובן שכל אדם שמסתובב בלי עבודה זה טרגדיה גדולה, וצריך, אפשר אגב לעשות עבודה טובה הרבה יותר. ברשות השידור? בפירוק הרשות. הרי מה שקרה זה שחיזו על פירוק הרשות, ואז זה נדחה שוב ושוב ושוב ושוב, כי נתניהו רצה לדחות את זה, והם לא הצליחו להחליט מה הם עושים, והרבה אנשים נפלו בין הכיסאות. אבל כשאתה סוגר מוסד כמו רשות השידור, אני מקבל את זה שיש טרגדיות אנושיות שצריך לטפל בהן באופן פרטני. מצד שני, אתה לא יכול לעולם להחליט שלא תסגור מפעלים שלא משרתים את מטרתם, רק מתוך התחשבות בעובדה שיהיו אנשים שיאבדו את מקומות עבודתם, כי יש דברים שהם בלתי נמנעים בניהול של כלכלה. מי שלא מבין את זה, אין לו את האופי הקשוח ההכרחי לנהל כלכלה מצליחה. יכול להיות שצריך לקחת יוזמה, אתה יודע, עוד פעם, אתה בכנסת, יכול להיות שיש מקום ליוזמה משותפת של כל סיעות הבית, לתת להם חבילה פרישה, משופרת, מיטבית, כמו שנתתם לנו. יגאל, יש, ומה תגיד למישהו שהיה לו מפעל של חמישה אנשים והתמוטט? מה תגיד למישהו שפיתרו אותו מבית ספר? בסופו של דבר, תתן לו מזרון יותר עמוק לצנוח לתוכו. מדינה היא מקום שיש לו משאבים מוגבלים ואינטרסים סותרים. זו ההגדרה הבסיסית של ניהול כלכלה ושל ניהול מדינה. תמיד יש משאבים מוגבלים ותמיד יש אינטרסים סותרים, ואתה עושה כמיטב יכולתך עם המשאבים שיש לך. צריך לנסות לעזור ככל האפשר לכל אדם שמאבד מקום עבודתו. אנחנו עומדים להניח, למשל, בחודש הקרוב, תוכנית לאומית, על השולחן הכנסת, תוכנית לאומית לטיפול באנשים מעל 45. כי אנשים מעל גיל 45 שמאבדים את מקום עבודתם, אין שום דרך היום או צורה שהמדינה יודעת לעזור להם למצוא עבודה חדשה או לעבור הכשרה מקצועית חדשה. זה כרוך במודל תעסוקתי אחר לגמרי, וזה אפשרי. מה שצריך בשביל שזה יקרה, ובשביל כל הדברים האחרים שדיברת עליהם, זה ממשלה מתפקדת. אין לך היום ממשלה מתפקדת. היא לא קמה בוקר והולכת לעבודה. אין פה אדם אחד, כולל אנשים שמצביעו בשבילה, שאומר לעצמו, כן, אני משוכנע לגמרי שממשלת ישראל קמה בבוקר ועובדת אצלי כמו שרציתי ממנה. ועד שלא תהיה לך ממשלה מתפקדת שעובדת אצל אזרחיה, הבעיות האלה יישארו ללא תשובה. אני לא יודע להגיד לך שאני אפתור את כל בעיות המדינה. אני כן יודע להגיד לך שאף אחד לא יעבוד יותר קשה מאיתנו. מתי אתה חושב שתהיינה הבחירות הבאות ומה תהיינה תוצאותיהן?
אני אנסה לגרור אותך לניחוש. לא, אבל אני לא עוסק. אני מנסה. כן, אבל אני לא מתעסק בניחושים. אבל אתה רוצה שאני עכשיו עושה את העבודה שלך? כן. זה העבודה שלך. לא, אתה באת מהתחום שלנו. נכון, אבל אני כבר לא שם. בכל זאת, אתה חי את העולם הזה, הערכה שלך, מה יהיה? תראה, אני יכול להגיד לך דבר אחד. בבקשה. הכנסת לא מתפקדת לגמרי, ואתה רואה את הבקעים והקרעים והסדקים. למה? יש לך יושב ראש קואליציה תרים היום בבוקר, בחור כערב. זה בחירה בבריונות. דודי אמסלם העביר תהליך בריוני בכנסת עם חוק ההמלצות, ועכשיו הוא קיבל פרס להיות יושב ראש הקואליציה. כי נפגעת ממנו אישית, הוא דיבר אליך. לא, לא מפגע, אני לא נפגע אישית. אני הצטמררתי. אני לא נפגע אישית. הוא ממש תקף אותך, באמת מזמן לא שמעתי דבר כזה. אתה יודע, אבא שלי עוד היה אומר, יש אנשים שכשהם תוקפים אותך זה מחמאה. אין לי שום בעיה עם זה. גם בדרך שהוא עשה. והחבורה הזאת לא תפחיד אותי ולא תשתיק אותי, ואנחנו נמשיך להגיד להם בין העיניים מה אנחנו חושבים עליהם, ולעצור את המהלכים שלהם בכנסת ככל שאנחנו יכולים. זה שהם חושבים שבריונות משפיעה עליי, זה מפני שהם לא מכירים אותי, אתה מכיר אותי יותר טוב, אתה יכול לספר להם את זה. ואני אומר לך, זה שנותנים פרסים לבריונות במדינת ישראל, זה דבר חמור בעיניי. מה שאנחנו צריכים באמת, זה ממשלה שעוסקת לא בעצמה, אלא בלעבוד אצל אזרחיה. אז יש עתיד. בהחלט יש יאיר אותו. לפיד, תודה רבה לך. תודה רבה. להתראות. תודה רבה.